כשאנחנו נאלצים לאחסן את הדברים שלנו מכל מיני סיבות, אנחנו נותנים את התכולה של הבית או של המשרד, דברים מאוד מאוד יקרים ללב שלנו. אנחנו רוצים לדעת שזה נמצא במקום בטוח. פתרונות אחסנה במרכז. זהו מתקן האחסנה הגדול ביותר בישראל. ידע וניסיון של 30 שנה בתחום האחסנה. 40 גדלים שונים של חדרי אחסון. וואו! חדרי אחסון נקיים ומרווחים. מקום מבוטח ומאובטח. גלאי נפח ועיניים אלקטרוניות. שירותי האחסנה עומדים בדרישות המחמירות של חברות הביטוח. חדרי אחסנה עם ביטוח הכולל כיסוי מורחב. מפני פריצה, רעידות אדמה, נזקי טבע וסיכוני אש. בעל אישור של מכון התקנים הישראלי מאוד מאוד חשוב. רישיונות עירייה, הדברה על בסיס חודשי, גישה נוחה למקום, נעילה במנעול פרטי והמפתח בידי הלקוח. שמעון ויצמן, זה האיש שלכם. פתרונות אחסנה במרכז. תזכרו את השם הזה.